בכינוסי בחירות לרשות הליכוד לא ראינו זה זמן ארוך. נתניהו יודע שעליו להידרש להתמודדות הפנימית לפני שהתפנה לקמפיין, אסף בבלפור שרים, חברי כנסת, ראשי רשויות ופעילים שימנו על תומכיו בפריימריז בעוד שבועיים. בימים האחרונים הוא מפיץ סרטונים שבהם נראים אנשי ליכוד מביעים בו תמיכה. אני מכיר את אבי כששנו היינו צעירים ולוחמים ביחידה בסיירת מטכ"ל. הוא היה מקוין מטרה לביטחון המדינה אז. זה לא השתנה מאז, זה רק השתבח. רק גדעון סער יכול להקים ממשלה, להבטיח את שלטון הימין. גדעון סער יריבו ישיק את מסע הבחירות שלו ביום שני באור יהודה. בצוות של סער מקווים עדיין לגייס לצידם בחירי ליכוד נוספים, בהם השר גלעד ארדן. אני לא הולך לנהל שום מסע ומתן ושום מידע בעניין הזה בתקשורת. אנשים, מי שיחליט להצטרף, באמת למי שהולך להיות ראש הממשלה הבא, גדעון סער יודיע את זה על דעת עצמו. לאיתן מתחילות המפלגות להיערך גם לבחירות הכלליות הבאות. אתמול כבר התכנס חמל טלפונים של פעילי כחול לבן, שם התחילו לגייס מתנדבים לקמפיין. בפוסט שכתב היום גנץ בפייסבוק, כתב נתניהו נשאר מנהיג שמסתכל רק על עצמו ולא על טובת המדינה. נשים סוף לכאוס הפוליטי. ישראל הולכת לבחירות כי אדם אחד שם את ביטחונו וחסינותו לפני ביטחונה וחוסנה של החברה. בליכוד הפיצו היום את תמונת נתניהו בין טראמפ לג'ונסון שניצח בהתמודדות בבריטניה. במקביל, למרות חוסר ההצלחה היחסי בבחירות הקודמות להעביר לליכוד מקהל המצביעים של ליברמן, יוצאי מדינות חבר העמים, כינסו את המטה הרוסי בליכוד לסוף שבוע בים המלח. נבדוק איך מגיעים למצב שגם משכנעים את הציבור של יוצאי חבר העמים. להחליט שהוא עושה את הבחירה בסופו של יום שהיא לא רק מדברת על נושא אחד שמפריע לו, כמו נושא גיור, כמו נושא גיוס חרדים וכו', אלא על דברים שהם קשורים גם למדינה כולה. אלה רק כינוסי הכנה ואמירות ראשוניות מאוד של קמפיינים שהתעצמו עוד בהרבה, ילוו אותנו לפחות עד 2 במרס.